היי, מה שלום חברים, אני ברבוסקי לב, היום הוולוג החמישי. חברים, אני היום כל כך מתרגש, למה? כי היום זה ולוג על החיים, זה ולוג. זה לא כמו כל הוולוגים שהייתי עושה, ולוג לטיולים, ולוג זה, פה, שם, לימודים. וגם דבר שני, יש לי היום צלם סוף סוף, חברים, אני לא צריך להחזיק את המצלמה. חברים, זה אני, רגע, רגע, הנה. יאיר, תגיד להם איך קוראים לך. איך קוראים לי? קוראים לי יאיר, מה אתה? כן, אז יאיר, מה, תספר לנו מה הולכים לעשות היום? וואלה, מה עושים היום? קניות, לא? שבת? קניות? אמרנו. נכון, עושים קניות שבת לאשקן. אז יאללה, בואו נצא. יאללה, בואו חברים, בואו נצא. רגע, אבל איך ניסה? יש לך את המושי הזה, איך קראת? מושו, מה, נראה להם את מושו? את האוטו שלי? וואלה, תדיח על האוטו. יאללה, בואו נעשה את זה. זה מושו שלי חברים, אני חולה עליו, שרוף לו עליו, טוסיק. זה אוטו שמשרת אותי המון זמן. ויאללה יאיר, בוא ניסע פשוט לקניות. לא, עצור, עצור, רגע, יש פה בעיה. מה יש לנו פה טאקל? מה קרה? בוא נערכי הצבע, נראה לי, לא יודע, פדיחה. מה, אז מה נעשה? מה, לא ניסע איתו? וואלה, חייב לצבע אותו לפני, אחי. מה, נצבע אותו? חייב לצבע אותו, יש לך צבע? יש לי צבע, אבל מה, אתה רציני? נצבע אותו? צבעים אותו, תוריד אותו למעשה. יאללה, בואו נעשה את זה פשוט. אז רגע, יאיר, אני פשוט עושה את זה, אחי, אני צבע אותו. חייב לצבע אותו, אח שלי. יאללה, צבעתי אותו. A few moments later. בום, אז כן, חברים, הגענו לגראג' עם האוטו. יאיר, הכנסת אותי לחתיכת בלגן, צריכים לצבע את הרכב. טוב, אבל למה אני משגע לכם את המוח? בואו נראה לכם מה אנחנו הולכים לעשות. בואו יאיר, בואו תקרב אליי. איזה כיף זה עם צלם, אחי, אני לא צריך להחזיק מצלמה. אבל נתת לי עבודה לעשות. טוב, חברים, אז זה הנייר ליטוש. נייר ליטוש, צריכים ללטש פה את כל הקילופים. עם נייר 180, סבבה? אחר כך שמים צבע יסוד, מערבבים את זה עם טינר. מורחים על איפה שעבדנו. איפה עבדנו? פה, גם פה עושים על כל הארטו. כן, עושים על כל הקילופים. אחר כך עושים ליטוש עם נייר 180, ואז צובעים את האוטו והולכים לעשות דאווינים, חברים. יאללה, סיום דאווין אתה אומר? כן, יאיר, ראית לאיזה חתיכת בלגן הכנסת אותי? מה אתה אומר? מה נעשה? וואלה, אני אומר... שנדלג על... בוא נצבע צבע אחר, נעשה אותו צבע אחר, אתה בא? לא, אחר כך יהיה לי בעיות. אתה יודע, אתם יודעים, אם אני צבע את האוטו בצבע אחר, אז אחר כך לא יעבירו לי אותו טסט. יעבירו. מספיק הכנסת אותי לבלגן, אתה רוצה להכניס לי עוד בלגן? אני לוקח אותך פה למעלה. אתם רואים לכמה בלגן הוא מנסה להכניס אותי לצבע את האוטו צבע אחר שלא יעבור לי טסט. עזוב אותך, נעשה את העבודה. אני שום שקל עובר לך טסט, אחי. אופה, יש לי פה קומבינות. טוב, אז יאללה, יצאנו לזה ו... ויאללה בלגן. היי, ויאללה בלגן. בוא. אוקיי חברים, אחרי ים שעות של עבודה. אוקיי. אז ליטשתי את המכונית, עכשיו נלך, נשטוף את המכונית במים, ואז ניתן את הצבע ספרי.
את המכסה הקמינה. יאיר, תסתדר עם זה, אתה תצטרך לנסוע איתי ככה. לא יהיה לי זמן לעשות, אנחנו רוצים גם לעשות קניות, אבל... וואי, אנשים, אבל אני לא מאמין, חברים, אני הולך לצבוע את האוטו עם ספרי. כאילו, אני לא הכי מקצועי בזה, אבל פשוט נעשה את זה. יאללה, בואו נשטוף. אוקיי, חברים, אנחנו עכשיו עובדים על לעטוף את כל החלונות, את המראה, את הפנסים, בלגנים, כדי שנתחיל לצבוע עם הספרי, וככה זה גם לא יתיז צבע על הזכוכיות וכל על כל האוטו. אני לא מאמין שאני עושה את זה, אבל חבר'ה, אני הולך לצבוע את מושהו שלי עם ספרי. ספרי צבע, משתדל שיהיה כמה שיותר קרוב לצבע המקורי. מקווה גם שהאוטו שלי לא יתלכלך. מושהו, אוהב אותך. חיים שלי. חיים שלנו בלב, המושהו הזה. אוקיי, חברים, אנחנו פה בטאקר רציני, בחיים אתם תצבעו את האוטו שלכם עם ספרי, תראו כמה נזילות יש פה, מסכן מושהו שלי, חיים שלי. לא, תן לי שכם בצבע. בצבע, לא, נראה לך מה אני אפגר, שיש לך עוד יום בעל, נפות. את נעשו את זה על האוטו שלכם, אם יש לכם רכב, אם יש לכם רישיון. אבל, יאיר, מה אתה אומר? בוא ניסה ככה, תוותר לי, אני לא יכול. גם יאללה, עשית השתדלות. בסדר, תשמעו, אחרי הכל חברים, רכב, אתם יודעים, הוא בא בשביל לשרת את האדם. אני אוהב אותו, חולה עליו, אני... שם החיבוק, חיבוק, תראה לו סבא. מוס, יופי, כן, מוס, מוס, שיט, צבע פה. איזה מזל, לא נדבק עליי, אתה פשוט צבע. אני יודע, אמרתי לך, תפה חיבוק. יאללה. אוקיי, אז יאללה, בואו ניסע ל... ניסע! לאיפה ניסע? נכון, נכון, לקניות, יום שישי בלגנים, אנחנו נהיה שבת באשקלון, תשארו איתנו. טוב חברים, אנחנו פה בדרכנו לסופר, סיימנו לצבוע את האוטו. יאיר, מה אתה אומר על הצבע של האוטו? וואלה, יצא קטלני אחי, יצא קטלני ברמות. כן, אתה היית נותן לי לצבוע את האוטו שלך? את האופנוע, חברים, יש לו אופנוע. תספר להם על האופנוע, תספר איך דפקו אותי, תספר. נזכן, הוא קנה אופנוע אחרי יומיים, הלך למוסך, חברים. והחודשיים יושב שם. כן, הוא בערך יושב שם איזה חודש וחצי, חודשיים. חשוב חברים שאם אתם קונים איזה אופנוע, רכב, משהו, תעשו לו בדיקה, הוא היה פזיז, קנה את זה ו... וואלה, נראה טוב, עבדו עליי, בקיצור, רק נראה טוב. כן, עבדו עליי, אבל יאיר, היית נותן לי לצבוע את האופנוע שלך? וואלה, בטח, הייתי נותן לך לצבוע. אתה רוצה לצבוע אותו, הולך למוסך, תצבע אותו. אפילו שיהיה עליו נזילות. הנה, תראו, תראה להם את ה... תקוי, הנה, חיילים פה חוזרים מהביתה, ואני יצאתי ב-12 מהבסיס ברעי. הגעתי ב-9, אני כבר ב-10, ואחרי, הולך לבית. חבר'ה, רק תדעו לכם, יאיר הוא חתיכת ג'ובניק, הוא הולך ב-10, חוזר ב-11 וחצי. עוד הוא בוחה לי, מתי אני משתחרר? עוד כמה זמן אתה משתחרר, יאיר?
חברים, אנחנו עומדים פה על 97 יום. עוד 97 יום, מאיר, משתחרר. וואי, זה יוצא 3 חודשים ויום, נראה לי, אם אני לא טועה. ואז אני משתחרר לאזרחות. ואז אני צובע לו את האופנוע. A few moments later. טוב חברים, אני ויאיר מחפשים עגלה בסופר, לא מוצאים עגלות בסופר. כל הסופר מטיילים. חברים, אם יש לכם קניות, בחיים אל תעשו קניות בלי עגלה. מה אתה אומר יאיר, בוא נשתלט על איזה עגלה? בוא נשתלט על איזה עגלה, חייבים, חייבים. אין פה עגלה. פה. אין. אמא של שבת, מה קורה? וזה אבא של שבת, ואני הילד של שבת על העגלה. טולטול, את בבלוג, מה קורה? בסדר, שומעת, אנחנו בדיוק עושים קניות לשבת. מה אנחנו צריכים לקנות? חוץ מ... ומה שהכי חשוב? שוק. שוקו, בוא. גומי, גם. 6.5 hours later. אוקיי חברים, אז חזרנו הביתה מהקניות, יאיר, מה אתה אומר על הקטע של צבא? חזרנו מאוחר, אני חושב. מה אתה אומר? גם כן, אם אתם רואים בצד, יש חושך, האורות של הגינה. זה באס, אחי, מה? שרפנו יום. שרפנו יום על לצבוע את האוטו שלי, יאיר, מה אתה אומר בסוף על הצבע? וואלה, שאלת אותי, זה מיליון פעם, אבל אני אענה לך... חבר'ה, תייגו למטה, מישהו שהוגש צבא את האוטו שלו עם ספרי. מה נגיד לך? אחרי הכל יצא נחמד, אני גם, וואלה סליחה שאני קוטע אותך, אבל ראיתם בהתחלה שיעפתי, עשיתי עם יערות וזה, בלגלים, בסוף צבעתי אותו עם ספרי ו... אתם יודעים. בוא ניגש לעניינים. בוא ניגש לעניינים בדיוק, אז מה אתה אומר? הצביעה הייתה קטלנית ביותר.
אמרנו, סיכמנו שהיה אופנוע שלי יחזור מהאורן, מהמוסך עוד שנתיים וחצי, אתה תצבע לי את האופנוע. כן, אז זה, איך אתה מסכם את היום? היה טיל! היה טיל, חברים, אז... תודה שצפיתם ומקווה שנהנתם, ואם לא נרשמתם אז... תירשמו. תירשמו לערוץ, כי ולוג הבא הולך להיות פיצוץ. חברים, ו... צ'או. ויאללה בלגן. ויאללה בלגן, היי.